אחת ההתמודדות, ריאל מדריד מגיעה לכאן עם מאזן של 4 ניצחונות, הפסד אחד בלבד בבית לחינקי. מכבי תל אביב עם 3 ניצחונות, לעומת 2 הפסדים. לא קול. קרן ראשון שלו, הוא בעניינים. בולטן כבר ממתין מתחת לסל, קיין גם כן נמצא איתו, טיילס מצטרף, הנה קטנה לתומאס שנחסם על ידי רנדולף נקי, רודי יחתוך את המגרש כל הדרך לצד השני, וגומר את זה, מבקש גם עבירה רודי פרננדס. צודק, ומזל, ומזל גם לא הייתה עבירה. לפעמים צריך לדעת לוותר. קוזייר, אין עבירות לתת לשתי הקבוצות, והוא קמפאצו, 4 לדרוק, 3, מול קול, מחליט להיכנס על כל ההגנה, שם את השתיים וגם עבירה. עבירה תוקף. עבירה תוקף. רנדולף להתקפה. משאיר את הכדור שלו שם. ורחוק, השלשה הזו נכנסת. היא באה לקבל. ג'יי כהן מצליח קצת להקטין את הפער. 30 ריאל מדריד, 22 מכבי תל אביב. אימא לתומאס, לג'יי כהן. רק 5 לריאל מדריד. הפסידה בחצי גמר. הפיינל 4, גם לא לקחה אליפות. רק הסתפקה בגביע. רול מול מצ'וליס. טיוס מכניס אימא לתומאס. סט התנועה, הרבה סבלנות בהתקפה הזו, התקפה יפה. יפה מאוד, מהלך יפה של אלכס טיוס, שזיהה את זה עם מסירה יפה. שם מ-3, בחוץ, עוד עדיפה, סגל מצליח להשתלב, רול מקבל את זה, מהר מהר לכל, ג'קסון חופשי ברחוב, הולכים לרול ל-3, בום, בום, בום. פסק זמן, ריאל מדריד, תראו. זה הרכב טוב למכבי תל אביב. 5 שניות ראשון ההתקפה, ניסיון מרחוק, לא פוגע בשום דבר. ג'קסון וקול, תראה את המהירות שהם חותכים את המגרש, שני סילונים וסיומת שמתפרצת כמו בספר. ברבע השני מכבי תל אביב מנצחת 25-12, בואו נראה אתכם קבוצות חוזרות מחדר הלבשה. ג'ון תומאס פותח. ג'קסון מנסה את השלשה, או שובר את הבצורת. שלושה נדירה שלו פה בהיכל. ג'קסון מנסה מרחוק, וקול לאה. או שנייה ברציפות, משחק לרוחב. פחות חדה ברבע הזה, וגם אין הגנה, ורנדולף מניח את זה קל. ריאל מדריד ביתרון, 61-60. כדור אחרון, מכבי תל אביב, וכאמור לריאל מדריד יש שתי עבירות לתת, בואו נראה אם הם עושים אותן. קול מתרומם וקולע. שוב קמפאסו, שם על ידי קול, נקי, עבודה טובה. יש לו את דיאנדרי קניטו, טיוס מתחת לסל, הולכים לטיוס, והנה הדנק, וזה השוויון. אין להם איזה go-to guy ספציפי, חוץ מהחסימות האלה על ג'ייסי קרול. הנה ג'ייסי קרול, זה האוטומט. דיאנדרי קן זה לא המצ'אפ המתאים על ג'ייסי קרול. משאיר את זה לתומאס, עובר את דונצ'יץ', אל הטבעת, אין דבר, אה. סמל הכלל. פסק מן, פבלו לסו. חכם מאוד. מכבי תל אביב, חוזר את העניינים. חכם מאוד. חזרה רול, 5 שניות נותרו להתקפה. תומאס עם הגב לשעון, 3, 2. לוקח את זה, ושם את השתיים. יפה מאוד, עם סבלנות. ג'פרי טיילור, לדונצ'יץ'. תדר לעצמו את הזריקה מ-3, ודונצ'יץ' לבדו מוחק את ההפרש של מכבי תל אביב וריאל בפלוס 2, 76-74. תומאס מקבל אותו על רנדול, מחליט לקחת אותו, הנה הוצאה החוצה לג'קסון, עובר את האיש שלו, את קמפאסו, שוב תומאס, טיוס מנסה לתקן, עוד כדור חוזר, וזה נכנס. פאול סל. אנד וואן. מכבי כבר עם 22 ריבאונדים בהתקפה. השיא נשבר מזמן. 8 שניות אחרונות, 7, הולך פנימה,
וגומר את המשחק, סל גדול, נוריס קול, 3 שניות, 2 שניות, קמפסו מנסה מרחוק, בחוץ, מכבי תל אביב, מכניעה את ריאל מדריד, 90-83, ושולחת הערב, מסר ברור למי שלא ידע ולמי שלא הבין את זה עד הערב, מכבי תל אביב חוזרת לצמרת, לקבוצות הגדולות של אירופה, 90-83.